יש מי שמעדיף לשתוק. אני כמו רבים ששירתו איתי, עדפתי לשתוק, עדפתי לשכוח, ולא לדבר על הבתים הפלסטינים שפרצתי להם באמצע הלילה, לשכוח את האלימות שאני הפעלתי במחסומים, ואת חוסר האונים שאני חוויתי אל מול אלימות מתנחלים. עדפתי לשכוח את השנאה והפחד שחשתי אני עצמי, את השנאה והפחד שראיתי בעיניים של הפלסטינים שכבשתי. התגייסתי שמאלנית, התגייסתי כשהמילה כיבוש היא בלקסיקון שלי, ונורא קניתי את הסיפור הזה שאני יכולה להיות נורא נורא מוסרית בתוך הצבא. אבל בסופו של דבר חיילים ימנים מתגייסים וחיילים שמאלנים מתגייסים, וכולנו מפרידים רחובות בחברון בין פלסטינים וישראלים. והבעיה היא לא בהתנהגות של החייל עצמו במחסום, בקפה או בסוכריה שהוא מחלק לפלסטיני שעובר שם. הבעיה היא במחסום עצמו. אז למה חיילות וחיילים שוברים שתיקה? מעבר לכל אותן עדויות, מה מניע אותם לזה? החוברת החדשה שהוציאו שוברים שתיקה עונה בדיוק על השאלות האלו. אני חושב שאולי הדברים הכי חשובים שיוצאים מתוך החוברת הזאת זה התשובה של החייל לשאלה למה יש שובר שתיקה. למה אנחנו שוברים שתיקה? למה אנחנו רוצים לספר מה קורה בשטחים? בגלל הכיבוש ובגלל השגרה שלו. למה חייל מגיע למצב שהוא בכלל צריך לזעוק? אני חושב שזה קשור באופן ישיר בפער שקיים בין מה שאנחנו יודעים שקורה לבין מה שהציבור בחוץ חושב שקורה. יש, אני מאמינה, לאמת כוח כדי לשפר אותנו, לחזק אותנו, אולי הכרה במציאות יותר מורכבת, כי ההכחשה וההחרשה הם אינטרסים שרק לבעלי הון פוליטי נשרת רק את טובתם. טובת הציבור והעתיד של הדורות שיגדלו פה היא לדבר, להברר, לשאול את השאלות מחדש. הרבה פעמים כזה, אנחנו, החבר'ה ששירתנו במפקדות, בתוך בסיס שנמצא בתוך השטחים, בתוך הגדה המערבית, בבקעת הירדן, יש לנו איזו תפיסה שכזה, הכיבוש קרה מחוץ לשינגימן, לא בקטע של לנקות את ידינו מזה, אבל בקטע של אין לנו מה לספר. אנחנו כאילו ישבנו בחמל, בזמן שבפועל כל יום שבת, כשהייתי עולה קצינה טורנית ועושה שמירות בשינגימן, הייתי כאילו רודפת אחרי רואי צון פלסטינים שהתקרבו יותר מדי לבסיס שלנו, למרות שהבסיס שלנו היה פחות מ-500 מטר מהבית שלהם. הייתי לא מאוד מודע פוליטית בחיים שלי, כי גדלתי בבית שהוא מרכז כזה, נוטה שמאל העבודה, התיישבות, קיבוץ, נקים וכאלה, אבל בלי באמת, לא ידעתי מה זה היה הקו הירוק עד גיל 25, נניח. כל הזמן שהייתי בצבא, לא באמת הבנתי למה אנחנו עוברים מחסום, כאילו מה זה המחסום הזה שאני עובר בבקעה, ולמה יש אותו בצד אחד, ורק ההתנהלות שלי, בתוך שעוברים, פתאום באתי לספר סיפור אחד. ובעודי מספר אותו, והשאלות שנדב, שגבל ממני את העדות, שואל אותי, אני אומר לעצמי, וואו, יש עוד כל כך הרבה, כאילו, כל כך הרבה דברים היו לא בסדר, וככל שאני יותר בשוברים, זה מכניס אותי עוד יותר פנימה, כי אני מבין כמה המציאות עקומה. הרגשתי שאני נמצא במציאות שמחוץ עלה, אף אחד לא מבין אותי. זאת אומרת, רק מי שהייתי ברכב סיור הזה שם, רק מי שעבר איתי את אותו יום, את הבוקר הזה, עם המחסומים, את הערב עם המעצרים, רק מי שהיה שם וראה את זה בעצמו מסוגל להבין אותי. וזה מתחיל להקשות עליך, כי אתה חוזר הביתה ואתה לא מספר. ואמא לא שואלת אותך, וגם אם היא תשאל אותך, מה אתה תספר לה? אני אספר לה שנכנסתי לככה וככה בתים ושעצרנו ככה וככה אנשים, אז אתה לא מספר. המועקה הרגשית שהרגשתי, זה מה שגרם לי לפרסם, לשלוח לאבא שלי ולבסוף לפרסם את זה בעדות אנונימית. המועקה, האשמה והמצפון, הם אלו שמובילים חיילים לשבור שתיקה, והם לא מוכנים לשמור את העוולות שראו בשירות שלהם לעצמם. ואת הכל הזה אסור לנו לאבד. ההשתקה הזאת של לא לדבר על מה עשינו בשטחים, פוגעת לא רק בחיילים שרוצים לשבור שתיקה, אבל פוגעת בכולנו, כי יש פתאום איזה משהו שאנחנו מדחיקים ולא מדברים עליו.